בוקר טוב. ברוכים הבאים לבית הקברות שעל הר הזיתים. השנה, יום הזיכרון תש"פ, אנחנו לא יכולים לצאת מהבתים. אנחנו לא יכולים לעשות כל מה שאנחנו עושים בכל שנה כאן, בהר הזיתים. ללכת ביום החשוב הזה, ביום הנורא הזה, ללכת בין הקברים ולספר את הסיפורים של הלוחמים שקבורים כאן, בהר הזיתים. ולכן, יש לי את הכבוד לקחת אתכם איתי למסע קצר בין כמה קברים פה בהר הזיתים, לספר את סיפורם של הנופלים הקבורים כאן ברכס. כמו שאתם רואים, בית הקברות בהר הזיתים הוא קדום ביותר. הקבורה בו נעשתה לאורך שנים, החל מימי הבית הראשון, במערות שנמצאות מול עיר דוד, מערות הקבורה מול עיר דוד, ובמונומנטים המפורסמים של הקדרון ששייכים לימי הבית השני. כמו שאתם רואים כאן מאחוריי, את יד אבשלום מציץ אלינו כאן מבין הסלעים. ולמעשה, הקבורה, כמו שאנחנו מכירים אותה כאן, היום, בהר הזיתים, מתחילה מסוף המאה ה-15. רבי עובדיה מברטנורא מספר לנו שהוא מגיע לירושלים ומתחיל לקבור אנשים מעבר לאפיק של נחל הקדרון, ממש כאן מולנו. הקבורה הזאת ממשיכה לאורך השנים, לאורך ההיסטוריה, ולמעשה מהווה ראי של ירושלים, של ההתפתחות של ירושלים, וכשהיא עולה ומטפסת למעלה, במעלה ההר, במקביל להתפתחות של העיר, ובמיוחד במאה ה-19, שירושלים חווה פריחה גדולה מאוד של אנשים שבאים לגור אליה, בית הקברות עולה ומתפתח ומגיע עד למעלה הרכס, עובר את מעלה הרכס וממשיך מזרחה הלאה אל מדבר יהודה. הקבורה ממשיכה כאן לאורך שנים רצופות, למעשה עד שנת 1948. בשנה הזאת, מלחמת העצמאות, בית הקברות בהר הזיתים עובר לידיים ירדניות. ולידיים ירדניות, בית הקברות הזה עובר הרס. הקברים נלקחים, המצבות נלקחות לשמש לכל מיני שימושים שנוראיים, כמו שאתם רואים כאן בתמונה שלנו. זה מתוך מחנה ליגיון ירדני שהיה בהר הזיתים. רואים את המצבות מובילים אל הביטן הזה. הביטן הזה הוא שירותים של המחנה הצבאי. שיאו של ההרס למעשה היה כשהירדנים בונים כאן, באזור הזה, בונים חניון ענק, כמו שאתם יכולים לראות כאן. הם מרחיבים את כביש דרך יריחו ובונים חניון גדול מאוד שלמעשה הורס ומכסה את כל החלקה שבתוכה אנחנו נמצאים. עד היום ניתן לראות סימנים, כפי שרואים אותם כאן, של ההרס הירדני, ערימות של אפר שמושלכות על גבי המצבות, מצבות מושלכות ללא שיוך, ללא דורש, כמו שאפשר לראות כאן את שברי המצבות האלו. עד היום בית הקברות עסוק, אנשי בית הקברות, החברה קדישא, עסוקים בניסיון לאתר את הקברים ולשקם אותם מחדש. לקבר כזה אני רוצה לקחת אתכם עכשיו סיפור מעניין של יהודי שהקבר שלו נעלם למשך 75 שנה, צבי אמרמוף. אני מזמין אתכם יחד איתי אל חלקת הקבר שלו. בספטמבר 2017 מקבלים אנשי מרכז מידע של הר הזיתים, אנשי עיר דוד, מייל מרגש במיוחד. אנשי מרכז המידע שנמצאים כאן כל השנה מאחוריי מקבלים מייל מבת שמחפשת את קבר אביה. במייל שנשלח היא כותבת: אבי צבי נרצח על ידי הבריטים בשנת 46-47. הוא נקבר למרגלות יד אבשלום. אני לא יודעת איפה הקבר, אני אשמח שתמצאו לי. אנשי הר הזיתים יוצאים לחיפוש אחר הקבר של צבי אמרמוף. והם מפעילים לשם כך הרבה מאוד אנשים טובים שעוזרים להם למעשה למצוא את הקבר של צבי. הקבר נמצא בעזרת פנקסי פרנס שמראים לנו כיצד נקברו אנשים אחד ליד השני. מכיוון שהקבר עבד, נעשית פה עבודת חפירה בתוך האפר הירדני, ואחר כמה חודשים מצליחים למצוא את הקבר. אנשי מרכז המידע חוזרים אל הבת ומספרים לה: אבא שלך נמצא בהר הזיתים.
אבל הוא לא נרצח בשנת 46. הסיפור שלו קרה בשנת 44. הרקע, פעולות האצל בארץ ישראל, מתח ברחובות, הבריטים מחפשים אחר מדביקי קרוזים, וצבי אמרמוף, בעל מספרה, יוצא מחנותו שנמצאת ברחוב צפניה 25, צועד ברחוב, ומשמר בריטי שתפקידו היה לתפוס כל מיני פעילים של האצל והלכי, קורא לו לעצור. צבי לא נשמע, כנראה פחד, לא נשמע לדברם, והוא מתחיל לרוץ לעבר ביתו בבתי הבוחרים. הם יורים בו, צבי נפגע ונהרג. עיתוני התקופה מספרים לנו על החקירה של צבי אמרמוף. אפשר לראות כאן איך כל הפרשה מתגוללת בעיתונות של אז, עיתון המשקיף, שמספר לנו שצבי הספיק לתת עדות בבית החולים אליו הוא נלקח, שהוא לא יודע למה הירו בו מכיוון שהוא שאל לקריאות השוטרים. צבי נפטר מפצעיו כמה ימים לאחר מכן, נלקח לכאן ונקבר פה במקום הזה. לאחר 75 שנה חוזרת ביתו לכאן, למקום הזה, ומגלה את קברו, קברו של צבי, שנרצח על ידי שוטרים בריטים בירושלים בשבט תש"ד. לאחר 75 שנה היא זוכה לעלות לקבר אביה. צבי נחשב כנפגע פעולות האיבה ונוסף לשרשרת הנופלים בתקומתה של מדינת ישראל. לצד סיפורים אנונימיים כמו של צבי אמרמוב, ישנם בהר הזיתים סיפורים רבים של אנשים מפורסמים מתולדות המאבק של מדינת ישראל לתקומתה. ניגש עכשיו לסיפור כזה מעניין פה בהר הזיתים. האצ"ל, בפיקודו של מנחם בגין, פעל נגד הבריטים בעיקר בפגיעה במוסדות השלטון. כזה היה הפיצוץ של מלון המלך דוד. הפיצוץ הזה אומנם מפר את שיתוף הפעולה בין המחתרות, מה שכונה תנועת המרי, אך האצ"ל המשיך בשלו וטען שצריך לפגוע במוסדות השלטון הבריטים כדי לסלקם מן הארץ. ולכן כחודשיים לאחר מכן הוא יצא לפעולה נוספת בתחנת הרכבת של ירושלים. תחנת הרכבת שניתן להסתכל בה כאן מאחוריי, סמוך לבניין הלבן ומתחתיה, סומנה כמטרה על ידי אנשי האצ"ל. חוליה של אנשי האצ"ל יצאה כדי לפגוע ברציפי הרכבת. זוג לוחמים שהיה מחופש לחתן וכלה שיצאו לירח דבש, הגיע אל התחנה עם שלוש מזוודות. בתוך המזוודות האלו היו חומרי נפץ רבים. סבלים ערבים, אליהם התחפשו לוחמי האצ"ל, לקחו מידם את המזוודות והניחו אותם על הרציף. בשעת הפעלת המטען הוציאה הלוחמת המחופשת להקלה, שימה שמה, שלט מתוך המזוודות. על השלט נכתב בשלוש שפות זהירות פצצה. השלט הזה עורר את חשדם של הנוכחים על הרציף והתחילה מהומה גדולה. לוחמי האצ"ל ירו אש על מנת לחלצם מן המיצר, אליהם נקלעו, וכל הלוחמים נסגו במהירות אל מונית שחיכתה להם בכניסה אל תחנת הרכבת. המונית נהוגה על ידי מאיר פיינשטיין, נסעה, כשלפתע ניתח עליה מטר כדורים מכל הכיוונים. הסתבר שהבריטים שידעו על הפעולה הזו בעקבות הלשנה המוקדמת חיכו להם. פיינשטיין נפצע ביד, אך הצליח לנהוג את המונית מחוץ לזירת האירוע. בעודו מדמם, נמלט אל אחד הבתים של שכונת ימין משה, אבל שובל אדם שהותיר אחריו הוביל את השוטרים הבריטים ישר אליו. הבריטים לקחו אותו אל בית החולים הממשלתי, שם הרופאים קטעו את ידיו. פיינשטיין נלקח אל הכלא הבריטי
שם פגש את חברו לתא, משה ברזני. משה ברזני, לוחם הלחי, נתפס על ידי הבריטים ליד מחנה שנלר, כאשר ניסה להתנקש במפקד דיוויזיה בריטית. אך לפני שהספיק לבצע את זממו, הבריטים תפסו אותו. שניהם יחד נשפטו, ודינם היה לעלות לגרדום. שני הלוחמים תכננו לא ליפול ביד הבריטים, אלא לנסות להתנקש בחייהם של התליינים שיבואו לקחת אותם. אל בית כלא הוברחו רימונים שהוזרו בתוך תפוזים. הרימונים האלה הגיעו לפיינשטיין וברזני, אך הם לא הצליחו להתנקש בבריטים שבאו לתלות אותם, משום שחששו לפגוע ברב גולדמן שבא יחד איתם כדי להיפרד מהם. על כן, הם חיבקו את הרימון שהם צמודים זה לזה, וביחד פוצצו את עצמם לפני העלייה לגרדום. המעשה שלהם עורר השתאות רבה ביישוב, ואפילו נתן אלתרמן, בתורו, הטור השביעי, בעיתון דבר, כתב, אל נסב את עינינו, לשווא נתכחש, להודה של אותה שעת ליל. שווא נדום, כי דוברת לשון האש, בה שרפו את עצמם השניים. המעשה הזה הוביל לאחר שנים גם את מנחם בגין, מפקדו של מאיר פיינשטיין, לבקש בקשה מאוד מיוחדת. לפני מותו ביקש בגין ממזכירו האישי יחיאל קדישאי. יחיאל יקירי, בבוא היום הואל נא לקרוא באוזנם של יקירי נפשי, ידידים וחברים, את בקשתי זו. אני מבקש לקבור אותי בהר הזיתים, ליד מאיר פיינשטיין ומשה ברזני. והרי אני מודה לך ולכל מי שיעשה לקיום הבקשה שלך באהבה, מנחם בגין. בגין ביקש במעשה זה להיקבר ליד הלוחמים שלו, משום שהאמין שהחיבור ביניהם, בין פיינשטיין יוצא המערב לבין ברזני יוצא המזרח, הוא החיבור האמיתי של עם ישראל. מכאן נלך לקבר נוסף, קבר של לוחמת. התמונה כאן בהר הזיתים גם היא ממלחמת העצמאות. שמוליק שלי, התחלתי כמו פעם לכתוב לך מכתבים. ההבדל היחידי הוא שאז גם קיבלתי מכתבים, ולא רק כתבתי, אלא גם שלחתי. ואילו אתה, נשארים המכתבים בארוני כאבן שאין לה הופכין. זוכר אתה ילדי? אני מחכה לך, שמוליק שלי. לא יודע מתי תבוא. כולם מנסים לשכנע אותי שלא תבוא. אך למרות כל העובדות שעומדות נגדי, אני מחכה, שמוליק. מחכה לך כל רגע וכל שעה. ובכל זאת, קוצי המציאות האיומים נתקעים מדי פעם בפעם בבשר החי ודוקרים אותי. שמוליק לא ישוב יותר. קברת את שמוליק. ראית איך כיסו אותו באבנים כבדות. נסתם עליו הגולל. ואיך יבוא? את המכתב הזה כותבת זוהרה לאהובה, שמוליק. המכתב הזה ועוד מכתבים רבים היו לבסיס של הסיפור שכה אהבנו לשמוע בילדותינו על שמוליק של זוהרה. או כמו שנתנה לו דבורה עומר את השם, לאהוב עד מוות. זה סיפור אהבה טרגי על זוג צעיר בדמי ימיו עם חלומות גדולים שעשה הכל כדי לשרת את המדינה שבדרך, אבל שניהם לרוע המזל נפלו על תקומת המדינה. שמולי קאופמן נולד בירושלים וגדל בשכונת בית הכרם. אביו היה דמות מוכרת בירושלים של אותה תקופה. שמולי התגייס לפלמ"ח ושירת בעין חרוד. הוא התמנה למפקד מחלקה
ושם, במסגרת תפקידו, פגש את זוהרה, שהפכה לאהובתו. באייר תש"ז, 1947, שמוליק התעתד להשתחרר מהפלמ"ח. אבל בעידודה של זוהרה, החליט לצאת לאימון אחרון לפני שהוא נפרד מחייליו. אימון אחרון שממנו לא שב. הוא נהרג כשרימון התפוצץ בינו לבין חניכיו לקורס. זוהרה לא ידע את נפשה, וכעבור 4 חודשים, זוהרה עוזבת את ארץ ישראל ונוסעת לאחות של שמוליק בארצות הברית. שם זוהרה לומדת לימודי טיסה. וכשפורצת מלחמת העצמאות, זוהרה ממהרת להתייצב כאן ולהתגייס לחיל האוויר. בשלישי באוגוסט 1948, זוהרה מטיסה את מטוסה בעמק המצלבה, ממריאה מירושלים, בדרכה לתל אביב. המטוס של זוהרה פוגע בחומת הכנסייה בעמק המצלבה, היא מתרסקת ונהרגת במקום. אביו של שמוליק קנה עבור זוהרה חלקת קבר סמוך לקבר בנו. אבל כשזוהרה נהרגת, הר הזיתים כבר לא בשליטה הישראלית. הירדנים שולטים פה ואי אפשר להגיע אל הקבר. ולכן זוהרה נקברת בשייח באדר, סמוך לכנסת של היום. אבל הגורל רוצה אחרת. כעבור שנים נולד לאח של זוהרה, עמוס. נולדה לו בת. הבת הזאת נקראת על שמה זוהרה. זוהרה הקטנה נפטרת בגיל 7, ואביו של שמוליק מציע לעמוס, אח של זוהרה, שאת הילדה הקטנה זוהרה יקברו ליד שמוליק, במקום שהיה מיועד לזוהרה הטייסת. וכך רצה הגורל, נפגשים שוב שמוליק וזוהרה כאן בבית הקברות שעל הר הזיתים. חודשים ספורים לאחר מותו של שמוליק, בכ"ט בנובמבר 1947, מתקבלת החלטת עצרת האומות המאוחדות על הקמת מדינת ישראל. באותו יום פורצים מעגלי שמחה בכל רחבי הארץ. היישוב בשמחה רבה. הנה הולך ומתגשם חלום הדורות. קמה מדינה עצמאית לעם היהודי אחרי כל כך הרבה שנות סבל. נחמה זלטובסקי, אחות, עבדה בהדסה, נשואה לשמעון הכהן. מגיעה לביתה מדי פעם, ביתה שבבנימינה. שם הקימה בית משותף עם שמעון, שישב שנים בשבי הנאצי, לאחר שנפל ביוון בעת שירותו בצבא הבריטי. בכ"ט בנובמבר אומרת נחמה לבעלה שמעון, אני שייכת להגנה בעיר העתיקה. אפשר שתפרוצנה מהומות בירושלים. מוטב שאחזור לתפקידי. למרות שהייתה בחורה לא צעירה, בת 46, נחמה עולה לאוטובוס שיוצא יום למחרת מחדרה לכיוון ירושלים. ובאזור פתח תקווה, האוטובוס שהיה נהוג בידי טוביה הורוביץ, נסע ליד הכפר פאג'ה. היום צומת נחלים ליד פתח תקווה. מהמערב
נורו יריות לתוך האוטובוס, הנהג, טוביה, לא איבד את שתנותיו, ופרץ את המערב. הוא השיך הלאה בכביש עד שהגיע אל שדה התעופה לוד, שם טיפלו בפצועים, אבל זה היה מאוחר מדי בשביל נחמה. נחמה, ילידת פולין, עלתה לארץ בגיל 22 ונהרגה בירושלים ב-30 בנובמבר. מכיוון שהייתה חברת ההגנה, נחשבה נחמה ללוחמת הראשונה שנפלה במלחמת העצמאות. נחמה השאירה את שמעון ערירי, והגעגועים של שמעון אל נחמה ניכרים כל כך בתמונה הזו, בשמעון מאייר את דיוקנה של נחמה עם מבט של געגוע. יוני 1967, המערכה על העיר ירושלים בעיצומה. חטיבת ירושלים תפסה את רכס ארמון הנציב. חטיבת הראל נתקה את ירושלים מצפון, מרמלה. ואילו חטיבת הצנחנים, שבעת הקרבות בגבעת התחמושת, בדרך שכם, סמטת המוות, כבר ניצבת במוזיאון רוקפלר. מוטה גור, מח"ט הצנחנים, מקבל פקודה. עליך לעלות לרכס הר הזיתים ולנתק את ירושלים ממזרח, למנוע על ידי כך הגעה של תגבורת ירדנית שתבוא מהכיוון הזה. מוטה שולח כוח משולב, שזה סיירת הצנחנים עם כוח שריון. הכוח הזה יוצא בלילה בחסות החשיכה, כמטרתו אל רכס הר הזיתים. אולם, בגלל טעות בניווט, הוא ממשיך הלאה אל כיוון שער האריות, מורד שער האריות וגשר הקדרון. כשהוא מגיע לשם, מימין, הוא נחשף אל החומה. הירדנים פוגעים בטור המשוריין באופן קשה ביותר, והסיירת והשריון, במקום להגיע להר הזיתים, הופכים את הקרב לקרב חילוץ. שינדלר, ישראל שינדלר, יושב בכלים האחוריים בטור השריון. הוא שומע את זעקות הפצועים ומיד נדרך, קופץ מהכלי וניגש ישר אל חבריו הפצועים בתוך הגשר. שינדלר קופץ אל תוך הגשר ומגיע אל חבר שלו שהיה פצוע, תופס אותו בידיו ומחלץ אותו לאחור. כשהוא מגיש אותו אל החובשים, שינדלר לא מהסס שוב וחוזר אל הגשר, אך הפעם כשהוא מנסה לכבות את אחד מחבריו הפצועים שנדלקו באש האחזה בג'יפ, הירדנים מרימים פצצת תאורה ושינדלר נאלץ לעזוב את הפצוע ולקפוץ אל מעבר לגשר. מכיוון שידיו היו כבויות, הוא נופל מהגשר בגובה של 7 מטרים ולמעשה נוקע את רגליו. שינדלר עולה אל תחנת איסוף הפצועים שנמצאת במוזיאון רוקפלר. על המעשה שלו, שינדלר קיבל את עיטור העוז. וכך הוא כותב בעדותו על הקרב. לא חשבתי אף פעם שכאשר ירדתי לגשר להציל אנשים מול המקלים יורים, עשיתי מעשה גבורה. עשיתי רק את חובתי. מילוי חובה לא עושה אותך גיבור גדול. אדם הגון לא מקבל פרס בשביל היותו אדם הגון. רק הגנב מקבל עונש על שהוא גונב. מבחינה זו, דמיתי באותו לילה לאדם שמצא מטמון גדול. היו לפניי שתי אפשרויות. להחזיר את המטמון לבעליו ולהוכיח בזה שאני אדם הגון, היודע לעמוד בניסיון, או לקחת את המטמון לעצמי ולבגוד בחובתי. אני בחרתי בדרך הראשונה. באפריל 1973 מוענק לשינדלר עיטור העוז. מספר חודשים מאוחר יותר, באוקטובר 73, שוב מוצא את עצמו שינדלר עם חבריו בדרך אל התעלה, שוב בסערת המלחמה. ושם, בליל הצליחה, הנגמ"ש ששינדלר נוסע בו חוטף פגיעה ישירה
ושינדלר נהרג במקום. ישראל שינדלר השאיר אחריו אישה וארבעה ילדים קטנים. היום סיירנו בבית הקברות בהר הזיתים. ביום זיכרון רגיל עומד כאן מאחוריי על הבמה משמר כבוד לזכרם של הלוחמים שטמונים כאן בהר הזיתים. השנה מתוקף הנסיבות אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אבל אנחנו מודים לכם שהצטרפתם אלינו לסיור הזה, ועל ידי כך אולי הצלחנו להדליק משהו מזיכרון הנופלים. תודה רבה.